שלום, כאן דוד גילאי עם תרגילי מתמטיקה ברמת 5 יחידות. הפעם יש לנו תרגיל בגיאומטריה. בואו נקרא את התרגיל ואחר כך נפתור אותו צעד צעד. רוכב אופנוע יצא מ-A ובאותה שעה יצא רוכב אופניים מ-B. הם רכבו לקראת זה ונפגשו בדרך. הרוכב הראשון, רוכב האופנוע הגיע ל-B כעבור רבע שעה מרגע הפגישה, ורוכב האופניים הגיע ל-A כעבור 4 שעות מרגע הפגישה. מציינים לנו שהמהירויות של הרוכבים היו קבועות. השאלה הראשונה היא למצוא את היחס בין המהירות של רוכב האופנוע למהירות של רוכב האופניים. בשאלה ב' ניגע אחר כך. שימו לב שמדובר פה על היחס בין המהירויות ולא על המהירויות עצמן. את המהירויות עצמן אי אפשר לקבוע מנתוני השאלה כי חסר נתון, ולכן לא ננסה אפילו למצוא אותם. כדי לפתור את השאלה הזאת אנחנו חייבים לבצע תרשים של התנועה של שני הרוכבים. לצורך זה ציירנו פה מערכת צירים, כאשר על הציר האופקי, שבדרך כלל קוראים לו ציר ה-X, אנחנו מתארים את זמן התנועה של שני הרוכבים. נסמן אותו ב-T, ועל הציר האנכי אנחנו מסמנים את המסלול של שני הרוכבים שנקרא לו X הפעם. הדרך כולה מסומנת פה בקטע הזה, A עד B, ואורך הדרך כולו כולה היא S. הדרך הזאת מחולקת על ידי נקודת המפגש שמצויה כאן, ואנחנו מכנים אותה ב-M, על ידי הקטע S1, שזהו הזמן מ-A עד M, וקטע S2, שהוא הקטע בין B ל-M. אתם תראו שאת S2 לא צריך. כבר עכשיו כדאי לציין שהקטע S1 זהו גם האורך של הקטע המקווקו פה, כן, נכתוב S1, והקטע S כולו זה גם האורך של הקו הירוק הזה, שנקרא לו S גם כן. נקודת המפגש הראה בנקודת זמן שאנחנו נקרא לה TM. וכפי שהשאלה אומרת, רוכב האופנוע שתנועתו מתוארת בקו הירוק הגיע לנקודה A בזמן שהוא גדול ברבע שעה מ-TM, נקרא לזמן הזה T1, ורוכב האופניים הגיע ל-A בזמן שהוא גדול מ-TM ב-4, ונקרא לזמן הזה T2. ועכשיו יש לנו את כל הנתונים. כדי לפתור את השאלה אנחנו נשתמש בתכונות הדמיון של המשולשים שאנחנו רואים פה, ונתחיל עם המשולשים האדומים. אתם רואים את המשולש האדום בקו רציף והמשולש האדום המקווקו, שניהם כמובן דומים, ואם הם דומים אז היחס בין הגבהים והבסיסים שווה, ולכן אנחנו יכולים לכתוב ש-S, זה הגובה של המשולש הגדול, מתייחס ל-S1, כמו הבסיס של המשולש הגדול שהוא T2, אל הבסיס של המשולש האדום המקווקו שהוא T2 מינוס TN. נחזור על אותו תרגיל לגבי המשולשים הירוקים. עכשיו אנחנו יכולים לזהות בקלות שהאורך S חלקי S1, הפעם מדובר על היחס בין הקטע הזה לקטע הזה, אבל זה מקרה שוב S חלקי S1, שווה ליחס הבסיסים. הבסיס של המשולש הגדול הוא T1, הבסיס של המשולש הקטן יותר הוא TM. אנחנו יכולים להשוות את שתי המשוואות האלה, ואז נקבל ש-T2 חלקי T2 מינוס TM שווה ל-T1 חלקי TM. עכשיו נשתמש בנתוני השאלה. נתוני השאלה
אומרים לנו ש-T2 גדול ב-4 שעות מ-T1. מ-TM, אם כן אנחנו יכולים לכתוב ש-TM פלוס 4 מחולק לשוב TM פלוס 4, אבל מינוס TM שווה ל-T1, T1 זה TM ועוד 0.25 מחולק ל-TM. מה שיש לנו עכשיו זאת משוואה ב-M בלבד, ואם נפתור אותה כל התרגיל ייפתר. נעשה קצת סדר פה במשוואה הזאת, נחוק את TM מפה ומפה ונכתוב TM ועוד 4 לחלק ל-4 שווה ל-TM ועוד 0.25 לחלק ל-TM. עכשיו נעביר אגפים TM ועוד 4 מוכפל ב-TM מכאן שווה ל-TM ועוד 0.25 מוכפל ב-4 מכאן. וזה נותן TM בריבוע ועוד 4TM שווה ל-4TM ועוד 4 כפול 0.25 זה 1. 4TM ו-4TM מצטמצם בכל צד, והתשובה היא כמובן TM שווה 1. אמנם יש פתרון נוסף למשוואה הזאת, TM שווה למינוס 1, אבל מאחר מדובר בבעיה פיזיקלית ואין זמן שלילי, אז זהו הפתרון היחיד. אנחנו יכולים אם כן לכתוב שנובע מפה שהזמן של הרוכב הראשון שהיה ברבע שעה יותר גדול מ-TM הוא 1 ועוד 0.25 שווה, תכף נכתוב את התוצאה, ו-T2 שהוא ב-4 שעות גדול מ-TM שווה ל-5 כמובן, ובכן פה יש 1.25 ופה יש 5. ועכשיו נחזור קצת למשוואות הפיזיקה הפשוטות ביותר. אנחנו יודעים שהמהירות, הדרך והתנועה קשורים ביניהם על ידי המשוואה S שווה ל-V כפול T. אם כן, S שזו הדרך כולה ש כל אחד מהם עובר שווה למהירות של הראשון כפול הזמן של הראשון, וזה שווה גם כן למהירות של השני כפול הזמן של השני. נובע מכאן ש-V1 כפול 1.25 שווה ל-V2 כפול 5. ובסופו של דבר V1 חלקי V2 שווה ל-5 חלקי 1.25, והתוצאה הסופית היא כמובן 4. אם כן, היחס בין המהירויות של שני הרוכבים הינו 4, ובזאת פתרנו את החלק הראשון של התרגיל. בואו ניגש עכשיו לפתרון החלק השני של התרגיל, שהוא פשוט מאוד. מה שואלים אותנו? אומרים לנו ככה, נתון, עכשיו המרחק בין A ל-B גדול מ-90 כמה, קילומטר, כלומר הוא לפחות 90, אבל הוא יכול להיות יותר גדול. נתון גם כן שרוכב אופנוע נוסע לכל היותר במהירות של 120 קמ"ש. הוא יכול לנסוע יותר לאט, אבל לא יותר מאשר 120.
בתנאים האלה שואלים אותנו מהו תחום המספרים שבו נמצא את המהירות של כל אחד מהרוכבים. אוקיי. בואו נעשה את הדבר הבא. נברך לנו הצבע שוב. הנה. נניח שאורך הדרך S הוא בדיוק 90. במקרה זה אנחנו יודעים שהמהירות של הרוכב הראשון שווה ל-S חלקי T 1. אנחנו לקחנו את המשוואה הזאת, S הוא 90, T1 הוא 1.25, ולכן המהירות שלו במקרה כזה תהיה 72. אבל אם המהירות של הרוכב הראשון הינה 72, אז המהירות של הרוכב השני תהיה 72 חלקי 4. כלומר, מהירותו במקרה זה תהיה 18. עכשיו נלך למקרה השני. אנחנו אומרים לנו שהמהירות של רוכב האופניים היא לכל היותר 120. ובכן, אנחנו מניחים ש-V1 שווה ל-120, אבל אנחנו יודעים שמהירות הרוכב השני תהיה תמיד פי 4 פחות מזה, כלומר V2 יהיה 120 חלקי 4, היינו 30. ובזאת פתרנו את הבעיה, כי עכשיו אנחנו יודעים ש-V1 נמצא בתחום המהירויות 120 עד 72, ו-V2 נמצא בתחום המהירויות 30 עד 18. ובזאת פתרנו את השאלה כולה. שלום לכם ולהתראות.